נו? תודה. הלו. אהלן, מה העניינים? יום טיים נוסי. חודשים? אתה בא למסיבה היום? המסיבה? תבוא, יהיה פאן. אני יודע, רק עכשיו חזרתי מהעבודה, אני צריך עוד להתרחץ, ללבוש משהו, אני נו, אז תעלה, תתרחץ, תלבש משהו ותבוא, יהיה פאן. איפה זה יוצא? המסיבה זה בעולי הגרדום. אתה עולה בדוב גרונר, השני שמאלה. הראשון זה אלי כהן, והשני זה עולי הגרדום. יש לי שמאלה באלי כהן? אתה בא עם אוטו? תשמע מה תעשה, סע בגטו ורשה, תעשה שם U-turn, תיכנס לסדרות מחנות הריכוז, ותחנה בכיכר דחאו. זה קרוב? מה, דחאו? זה פה, מעבר לפינה.